commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. כמה זמן לא דיברתי עם גולן נוחיין? וואו, מלא מלא זמן. או שאני בחופשה או שאתה בחופשה, תשמע. כן, חופשה פה. כן, הנה חופשה. מה הולך? כל טוב, מה אצלך? בסדר, פסגז, נותנים פייט למחמם המים של המשרגז, שאותו אנחנו יותר מכירים בגלל שייק לוי, ומחמם המים של המשרגז, דיברנו כמה פעמים. אז פסגז, יש להם מחמם מים שנקרא רינאי. ואת האמת שהרבה זמן לא הייתה לנו פרסומת כזו שמענישה חפצים. אתם מכירים? בן אדם שמחופש לקורף, לשמפו, לקופסת שימורים. ממש פיזית, בן אדם, זאת אומרת, לא איזה איור ש... כביכול הרינאי מדבר אל האדם שמחופש למחמם מים. מה זה רינאי? איזה מין מילה זו? לא יודע, ממש לא הצלחתי להבין. אז יש לנו באדם שמחופש לדוד חשמלי, יש לו מסביב לראש את המחוג כזה עם השעון, ועל הבטן יש לו את הכפתור האדום של הבוילר, ומה שקורה זה שהוא מתבאס על בני המשפחה שהם זורקים אותו מהבית. הוא אומר, אני לא מאמין שאתם נפרדים ממני סתם ככה. הוא מתלונן, מצחיק שיש לו ארגז עם חפצים ביד כמו אלה שמפטרים אותם ממשרד, וכשהוא בא לצאת מהבית בדיוק נכנס אדם אחר שמחופש לאותו מחמם מים חדש שנקרא רינאי, ואז מתחיל ביניהם ריב כזה. ריבי. עכשיו, מה זה? מתחיל ריבי. ריבי, כן. שזה גם שם לא דילגו כמובן על משחקי מילים, למשל אומר לו הרינאי החדש, אומר לדוד... המים החמים שלך נגמרים בלי שום התראה מוקדמת, עונה לו הדוד, עכשיו אתה סתם מחמם. משיב לו הרינאי, זה מה שאני יודע לעשות, לחמם. התחפושת של הדוד אחלה, הרינאי הוא בסוף, בסופו של דבר, זה כנראה איזשהו צג, אין בו הרבה. אז כאילו, הוא שום קופס לרינאי, זה סתם בן אדם. מה אני לא מנגש מספיק טוב, הסיפור? לא, זה טוב דווקא, זה טוב. אני סיפרתי, זה כן, זה טוב, הוא מפותר, זורקים אותו כי יש משהו חדש, זה נחמד. רק פיסלו בתחפושת לרינאי, כי באמת אין מה להתחפש שם, כי זה רק צג, אז מבינים? שם, זה גם רינאי, מה זה רינאי? כן, לא יודע, מאיפה זה בא, לא יודע. איך יש איזה הספר כלשהו? בטוח יש. אולי החברה הסינית שמייצרת את זה עבור פסגה הזו. אולי זה על שם מי שימציא זה. אולי רינאי, נכון, כמו נאוריי נשמע כמו, אני אברר תודה רבה, עוד מעט אני אקבל גם את התשובה. תראה, מצד שני אתה אומר זה רק צג, אבל מה ישימו? הרי זה חימו מים בגז, מה ישימו? בלון גז שמדבר? נשמע קצת שואתי. כן, כאילו נו, זה כאילו חצי בסדר, כי הדוד מצוין, תחפושת מעולה עם המחוג והשעון והכל, והרינאי סתם הדביקו לו על הבטן איזה צג. טוב, מה עוד? סטימצקי דיברתם וחבל. מה שלא דיברתם, סטימצקי לא, אני צריך לחכות לך ביום שיצא מודע. לא, ברור שאתם תחכו, כי זה פרסומת, אז תחכו כמה ימים. פגן גם, תגיד, הראשונים שזיהו את זה עוד באותו בוקר מיידי, תגיד. כן, רק אתם הראשונים. הראשונים? מה לעשות? לא, זה היה בעיתון, כן, זה לא איזה תגלית. לא, זה שאנחנו משדרים לפני השאר, אבל זה לא ש... זה היה יותר ברשתות החברתיות מאשר בעיתון. מה שלא ציינתם, כי הקשבתי למה שאמרתם, זה הכל בכעס, שאלת בכעס. הכותרת, קריאה אחרונה לאחדות, שזה כותרת מאוד חכמה. כי הכל שם מושלם, כמרה. קריאה אחרונה לאחד, כאילו, קריאה אחרונה, ואל תיכנסו לביבי גנץ, אל תיכנסו לספרי ההיסטוריה. הם כאילו תרחו שם, אתם אמרתם, לא כתוב טוב, לא זה, דווקא שהייתה שם חשיבה בטקסט. נפלנו לכזה או מזה שהיה שם בסוף, לא... כן, מגיע ל9 מיליון אזרחים יותר מזה. יכלו להגיד יותר. מה נעשה עם החוסר זמן, תגידו, מה יהיה? מישהו אמר לך מילה על משהו? לא, אז אני אמשיך ואגיד לכם שיש את שואבי האבק שרק, אתם מכירים את המותג הזה? ויש להם ג'ינגל ברדיו, בייבי שרק, טו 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 טו, בייבי שרק. שהם שרים מאמי שרק. יש גם מאמי שרק ודדי שרק, וכאילו אמרתי, מה זה? זה כאילו ליין של מוצרים, יש להם איזה מיני שואב אבק שנקרא בייבי והכל, והלכתי וחקרתי. מסתבר שיש קליפ לילדים ביוטיוב. מה, אז דבר ידוע, בייבי שרק, הגזמת. בואו נעצור אותך פה, גולן, כי כאילו בתור יש פרסום, אתה אמור להיות hands on על הטרנדים הכי גדולים בעולם. שכבר מתו. כן, מת.
כן, אבל... באישה, זה לא... ילדים חולים על זה. כן, אבל זה שנה כבר. 4 מיליארד צפיות, לדבר הזה. ומה שאני רוצה להגיד זה שכאילו שק, לא עשו כלום. בעצם רק אמרו, אוקיי, כמה עולה זכויות, תודה, ולקחו את הזה, ו... מעולה. דבר איתנו שבוע הבא על תופעת האינטרנט החדשה, גנגאם סטייל, אם אפשר. אוי, אם אפשר. די כבר. זה קוראני, שהוא רוקד מוזיק.